רבותיי, רבותיי, עכשיו מוצאי פורים. אית רצון גדול. יש לך ברירה. כל החלומות כפי הפתרון. פתרון, אם אתה פותר את החלום שטוב, אז טוב. אתה מסתכל על הפורים שלך. אתה צריך לחשוב שהיה טוב. שפעלת נפלאות. למה לא? הכל תלוי בך. יש להתחזק יותר ויותר ביטחון, להרגיש שאני עליתי הרבה בפורים הזה. ולעובדה, יצרה אומר, לא היה כל כך טוב, עדיין אין לי מה שאני רוצה. אל תשמע אליו. פעלת. וגם פעלת ויהיה טוב, אדרבה, אדרבה. תהיה חזק, אל תבהל משום דבר. יש לי סיפור של אברך אחד שהיה לו בעיות חזקות עם הבן שלו, הוא היה שובב גדול, היה מהפך את כל הכיתה שלו וכל הבית שלו, בן 10 שנים, שובב ביותר, אז האבא בא אליי, אמרתי לו, תעבור לביטחון ותסתכל עליו בעין טובה וכל הזמן תדבר עם אשתך כמה טוב הוא והוא ישתנה לטובה, בוודאי לדבר דברים חיוביים ורק חיוביים על הילד הזה. אחרי 2 חודשים האבא חוזר אליי ואומר לי, הבן שלו נשתנה מאוד מאוד כמעט לגמרי. וגם אברך אמר לי, הוא בן, האברך הזה בן 40. אשתו אמרה לו, אתה כמו צעיר, נשתנית. אז רואים מזה לא רק שהביטחון גורם ישועות, זה גם כן גורם שהבן אדם שעוסק בדברים כאלו של ביטחון, זה גורם שהאדם יהיה יותר רענן, יותר צעיר, יותר גשמק, יותר רוח, ביטחון, עם הראש מלא מחשבות חיובות, הבן אדם משתנה מאוד, זה חשוב הרבה יותר מוויטמינים. הוויטמינים לא עובדים כל כך טוב כמו זה. תעסוק הרבה בביטחון, תמלא את הראש מלא מחשבות חיובות, ותראה, זה מאוד בריא בשביל האדם. הכוח שיש לבני אדם זה מת מצווה, לא מרגישים כלל כמה עד כמה כל בן אדם יכול לפעול בתפילה, לא מרגיש בכלל המדרגה של עצמו, הוא לא מעריך את עצמו. אם היה כותב כל פעם שהיה ישועה מהתפילה שלי, תכתוב את זה. תחזור על זה, ותראה, יש כל כך סיפרים, עוד מעט אתה אדמור גדול, אבל בני אדם לא כותבים את זה. מה שכותבים על לוח ליבך, רק כשזה לא עובד, זה הוא זוכר. כשהתפילה עובד, הוא שוכח מיד. בגלל זה הכל הולכים מלא עם עצבות, והם אין מרגישים אמונה כמו שצריך, כי היצרה גורם שהבן אדם יזכור רק הרע ולא הטוב. זה טבע האדם. אדם זוכר רק הטוב, רק הרע, לא הטוב. אם תעסוק בזה הרבה, תראה שאתה הרבה יותר חשוב כמו שאתה חושב. ויש לך כוח תפילה גדול. ויש להשתמש בזה. והקדוש ברוך הוא יעזור אותך. ותוכל לעשות הרבה ניסים גדולים. וחשבתי, הדבר שמאוד כדאי
לעבוד על מיפורים, לבקש, מה לבקש? לבקש שיהיה השמח בחלקו. זה כבר עדיף מכל הדברים שבעולם. אם יש לך מה שאתה רוצה, עדיין אתה תתעונן. בני אדם מתעוננים תמיד. זה טבע בני אדם. וכדאי וכדאי לעבוד על להיות שמח בחלקו. זה נקרא, עיקר ביטחון להיות שמח בחלקו. לא לתעונן ומאיך. ובני אדם עושים דברים כאלו, זה מביא סייעתא דשמיא, שהמצב עוד ישתפר. בורא עולם רואה בן אדם ששמח כל כך, הוא נותן לו יותר מזה. אבל אז העיקר לעבוד על זה, לאו דווקא שתצליח להיות כל כך שמח בחלקך. אבל אם אתה עובד על זה, זה כבר הרבה מאוד, רק להיות עובד, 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 זה העיקר, עבד השם. ובמשך הזמן השם יעזור שבאמת יהיה ישועות גדולות. מאוד כדאי לעסוק בזיכר הרבים. יש לי הרבה אנשים שעוסקים עם זיכר הרבים שמפיצים את, יש לי קונטרס על ביטחון, וזה, מי שעוסק בזה, זה גורם הרבה דברים חיובים בחיים של עצמו. אני מכיר אברך אחד שהיה לו, והוא היה מסכן גדול עם אישה מסכנה. ונהפך כל, הוא עסק בזה, וגם הוא עסק הרבה להיות יותר חיובי, ופתאום נהפך הבית, הוא לא היה יכול ללך לישיבה ללמוד, כי אשתו הייתה מסכנה, לא יכולה לעסוק עם הילדים. אבל אחרי שהוא עסק הרבה בזיכר הרבים, וגם מחשבות חיובות, חצי שעה כל יום היה הולך לחזור על כל דבר חיובי מה שיהיה. היום טוב, המצב טוב, אני טוב, אשתי טוב, ופתאום נהפך כל המצב שלו. ואחרי חודשיים, מצב אחרת לגמרי. הוא היה כל הזמן בבית, והיום כל הזמן בישיבה, ואשתו כבר בריאה. זה נפלא מאוד, נפלא מאוד, הכוח של מחשבות חיוביות, וגם להיות עוסק ברבים. המשקיע של ליקווד, רב נתן וכטפויגל, היה מאוד מאוד מייעץ על זה, על כל מיני בעיות. אם אתה עוסק בעבודת הרבים, זה יציל אותך מכל מיני בעיות. אתה בן אדם אחר לגמרי. אני מכיר מישהו שהוא היה בליקווד, והוא יצא מליקווד, וכשהוא היה בליקווד היה מסכן, הוא לא היה בסדר, הוא היה מאוד עצבות. פניו אף פעם לא ראיתי אותו מחייך. הוא היה ככה, היה לו אבא שלו, לא היה כל כך טוב, עם האבא, אמא, הוא היה יתום, כל מיני בעיות היה לו, ולא היה נעים לדבר עמו, הוא היה לא כמו שצריך. ופתאום הוא הלך למקום אחר, מקום רחוק מאוד מליקווד, ושם קיבלו אותו, וצריכים אותו שם, כי אין כל כך אנשים, ופתאום הוא אדם אחר לגמרי, פגשתי אותו, לא הכרתי אותו. מלא אמון עצמי, הוא ממש נחמד, אדם אחר לגמרי. למה? כי הכל רצים אחריו, צריכים את העצות שלו, הוא מאדם אחר, זה מאוד בריא. כשבן אדם עוסק ברבים, הבורי עולם משלם אותו. וגם רבן קוטלס הצל היה מבטיח כל מי שיוצא בשביל הרבים, הוא מבטיח שהבנים יהיה בסדר. רב נתן וכטפויגל הצל סיפר לי זה, והוא אמר שזה עבד, הם מוצלחים מאוד, מי שנותן בשביל הבורי עולם זה מאוד טוב בשביל עצמו. אני מכיר אברך שהיה לו בעיות רציניות עם הגוף שלו.
ואני אמרתי, יעצתי אותו שהוא יפיץ את התורה שלי בעולם, אמון הביטחון, מיד, כבר שמונה חודשים הוא עוסק בזה, ואף פעם לא חזר לשפיטול, לבית חולים, אף פעם, נפח כל המצב, הוא היה, בכל יום היה בבית חולים, ועכשיו אין לו שום שחד בזה. זה מאוד בריא בשביל בני אדם, כי שיש להם מה לעשות. פעם זה קרה איתי, שהיה לי בפורים, הייתי שוכב על המיטה כל הזמן, היה לי איזה חולי, ולא יכולתי לזוז, ופתאום בא אליי אברך, הרב יונסן בלוי, שליטה, מהאברכים הכי חשובים בלייקווד, הוא אמר לי, אתה רוצה לאסוף כספים על פורים בשביל ידידינו, איזה אברך חשוב שאין לו שום כסף בבית ויש לו משפחה גדולה. אם אתה תאסוף $5,000, אני אתן לך עוד $5,000. במלאב אני קורא את זה עכשיו, ובפני הוא התחיל לקרוא את זה, לא, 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 אני אעסוק בזה. ופתאום קמתי מהמיטה, ונהפכתי לבריאה חדשה, ואספתי בחיי $5,000, הוא נתן לי עוד $5,000, ונתתי $10,000 לבריך הזה. זה היה הצלה בשבילי, שבן אדם עוסק בעבודת הרבים, זה מהפך את כל הגוף שלו, כל הנשמה שלו. ואמר בחובת הבבות, זה עדיף להיות נביא, עדיף מהכל, זיקר הרבים, זיקר הרבים, זיקר הרבים, זה עדיף להיות עוסק בזה, להיות נביא אפילו. זה כדאי, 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 אתה עושה, זה שמעתי מהרבה אנשים, שהיהודים הכי שמחים, אלו שיוצאים בשביל הכלל. יש להם סיפוק הנפש, יש להם שמחה, וגם הבן אדם לא מכיר את עצמו, הוא לא יודע הכוחות שלו. אבל כשהוא יוצא לכלל, הוא עובד בשביל הכלל, פתאום הוא נהפך לפרי חדשה. פתאום הוא יכול לעשות זה, הוא יכול לעשות זה, וממש אדם חדש. זה ממש, זה כדאי, כדאי, כדאי לעסוק ברבים. אפילו רבי עולם מסתכל עליו עין אחרת, בעיניים אחרים, אפילו הוא חס ושלום הוא לא 100% כמו שצריך, אבל הזכות של הרבים זה ממש מהפך את כל החיים שלו לטובה. הוא נעשה כשאיוב המשיח, המשגיח רב נתן וכטפייגל אמר שזה טוב להיות, כשאיוב המשיח להיות בן תורה, אבל עדיף מזה, מבויני תורה, מי שבויני תורה זה עדיף. פעם שמעתי מהמשגיח על איזה אברך שהוא לא כל כך התמדה גדולה, אבל הוא עוסק ברבים, הוא היה מריח אותו עד לשמיים. ולא הבנתי, אז אמר, מה עם התמדה? איקה לימוד, לימוד אפו. אבל לא היה לא מחשבותיי, מחשבותיכם. בוודאי, בחור צריך לדעת שרק מרה, אל תשמע אליי. גם אברך השנות הראשונים, רק מרה, אמרנו, אבל אחר כך, נו. שיטה של לייקווד, אני לא יודע כל השיטות, שיטה נבדק בוודאי ככה. זיקה רם זה הכל אצלם, אבל לייקווד, רבן קוטלוי מזרז, אני מכיר מישהו אמר לי שהאבא שלו היה מצוין, בחור מצוין, למד בלייקווד, אבל הוא עזב את לייקווד, הוא פחד מרבן קוטלוי שישלח אותו למקום רחוק, כדי לעשות בשביל כלל ישראל. צריך להיות אחריות. בשביל הכלל, זה ממש מאוד חשוב לבן אדם, זה טוב בשבילך, אתה נהפך לבן אדם אחר, אתה לא חי בשביל, רק את בך, את מי, אני, הבן שלי, הבת שלי, הלימוד שלי, זה לא מהלך. רב חיים וולוז'ין אמר שבן אדם צריך לחיות בשביל אחרים, בפרט איש שרה הלל יעקב, מצב כזה שיש כל כך אלפי יהודים, מיליוני יהודים, אין להם שום תורה, לא שבת, לא יום טוב, לא תפילין, לא ציצית, לא כלום.
ומה, איך יכולים להישב פה ולעשות, ולא לדאוג עליהם? לפחות להתפלל לבכות בשבילם. ואולי כדאי כשמתפללים השיבנו, אבינו לתורתך, כבינו מלכנו לעבודתך, זה תחזירנו ותשוב השלם על בניך, לחשוב על כולנו, כולנו בני איש אחד וכולנו ביחד, מזר אברהם אבינו, כל יהודי צריך לדאוג בשביל אחרים, זה מאוד בריא בשביל עצמו. מי שחושב על עצמו, על, על אחרים, זה סגולה נפלאה, שהוא בעצמו יהיה בסדר גמור. השם ישלם אותך, כל מרחם על הבריאות, מרחם על בני שמיים, יש לו משהו, יש לו חיים אחרים לגמרי. אני מכיר מישהו שהיה התנועים של הבת שלו, ופתאום היה איזה בן אדם שהוא קירב אותו, היה במצב מאוד מאוד סכנה, הוא היה כמעט יותר במוות מבחיים, הוא עזב באמצע התנועים שלו, והוא עזב, הוא הלך במכונית שלו והרבה שעות, והוא פגש עם הבן אדם שהוא קירב אותו, והוא הציל אותו ממש, היה לו ניסים, האבא שלו היה שם, של הבחור, היה זה הבחור שהוא קירב אותו לידישקה, ליהדות, והאבא שלו היה שם, והיה לו, הבחור הזה כמעט בעולם האמץ. קומה. אז מה עשה? האבא, פתאום בא האבא, והוא, האבא, אני אתן לך תפילין. והאבא לבש את תפילין הפעם ראשונה בחייו. מיד שהוא לבש את תפילין, נעשה נס גולי מן השמיים, והבן תמי המיטה, ונעשה בריא. וכל המשפחה מעריכים את האבא. אבא כזה, שיושק ברבים, עד הרבה, הבת שלו לא מתוננת. אבא שלי לא היה בתנאים שלי. עד הרבה, היא שמחה איזה אבא יש לי שהוא דואג על כלל ישראל. גם לעשות כספים, לעשות בשביל אחרים, ממש עד הרבה, עד הרבה. זה הכי נכתוב. הילדים יראו שאבא, אמא דואגים בעד כלל ישראל, לא בשביל עצמם. אבל יש הרבה אנשים שהם מפחדים מעולם. זה קשה להם. אבל אני הייתי בן אדם כזה. כשהייתי צעיר, לא יכולתי לפתוח את פי ברבן בשום אופן לא היא. אף אדם לא מאמין אותי. היום אני כבר, אני מדבר פה, ואני לא מתבייש בשום אדם, אבל זה הרבה שנים של עבודה. זה נוודק, אני מודה לנוודק, שיטת נוודק, הם גרמו את מה שאני היום. זה הכל זכותם. כי נוודק היו מזרזים אותי להפוך את עצמי. וזה הרבה, כל פעם שיש לי יכולת לדבר ברבע, אני מדבר. ואני גם כן לא מתפעל אם דיברתי טוב או לא טוב, זה לא אכפת לי. איך לדבר ולשבור את המידות, זה מצווה רבה. איך הכי את האדם שביר את המידות, ונוודק איך שביר את המידות, אמיצות. לא להתפעל מבני אדם, כמו מותחי ועשר, לא התפעלו משום אדם. לא להתפעל. להתפעל מהבורי עולם, לא מבוס אב אדם. מבורי עולם צריכים להתפעל, לא מבני אדם חס ושלום. רק מבורי עולם. לא להתפעל מבזן, זה לא קל. זה לא קל, צריכים עבודה כל החיים להתפלל הרבה על זה. זה כדאי וכדאי וכדאי. ונבד, עד ממסת בו, רבן קוטלר לא התפעלו, היה הרבה ביקורת על שניהם, אבל הם לא התפעלו, והם בנו את כל התורה והחסידות באמריקה, זה בזכותם, כי אם הם לא התפעלו מהעולם, מה יאמרו הבריות, מה יאמרו, הם מעריכים אותי, לא מעריכים אותי, היה הרבה ביקורת על שניהם,
ואם לא התפעלו משום דבר, מותחי ואסתר לא התפעלו מהיום רבריות. בגלל זה יש לנו פורים, יש לנו עד לא ידע בין ברוך, אני חושב ככה פשט, עד לא ידע בין, מה זאת אומרת, בין ברוך מותחי לאורם, ככה אני חושב. קודם תדעו למה פורים כל כך, יש כל כך שמחה, כי בפורים, יש מידת השתבות הזה. כיפורים לא אכפת לך, הגש שיקור, לא אכפת, אתה יכול לעשות דברים כמו אדם חופשי, כמו אדם בן חוירין, ולא כמו מי שמיש בתוך הבית סוהר, מהיום רביות, מהיום רבי, יש צמצום, יש לחץ, כל החיים, אתה מלא לחץ וצמצום, כי אתה מפחד מהיום הזה, מהיום הזה, לא לדבר ככה וככה, או פורים אתה כבר רגוע, אתה לא אכפת לך. בגלל זה יש כל כך שמחה בפורים. ומאיפה זה בא? מותחי ואסתר לא אכפת להם. וגם דניאל כתוב עליו איש חמודות, ופת לחם והחובת הבבות אומר עליו, שתחלת החמודות תמיד את השתבות, שלא אכפת לך, הם אוהבים אותך, עושנים אותך, לא אכפת לך. זה היה המידה של דניאל. ודניאל היה השלישי של מרדכי ואסתר ודניאל. ביחד עשו את כל הנס הפורים. כולם היו מיוחדים במידה הזה. ובגלל זה כל פורים אנו שיקורים כדי לטעום הטעם של המידה הזאת שהיה להם. ומילה גם מה זאת אומרת בין ברוך מרדכי עד לא ידע וברוך מרדכי וברוך מרדכי, אני חושב ככה פשט. לא אכפת לך אם אומרים עליך שאתה בן אדם טוב כמותך, אדם רק, אומן, לא אכפת לך. אתה מידת ההשתבות, הכל שווה, שווה עליך. שווה אצלך. אז כדאי לקחת את המידה הזאת. מי שעוסק במידה הזאת, כמו שעשו בנבדק, מידת המיצות, זה היה הכי חשוב אצלם. אני ראיתי נבדקאים שלא ביקשו מהם שידברו. אני פעם בלוויה, באמצע הלוויה, פתאום קם נבדקאי, הוא אמר, הספד, אף אדם לא ביקש זה ממנו. הוא היה טוב, היה מדבר טוב על המת, על נפטר. וזה היה דרך שלהם. בוודאי צריכים רבי לחנה, להדריך מתי לעשות כזה, מתי לא לעשות. אבל האם היו שוברים את המחיצות, לא להגיש כל כך מתח, או להגיש צמצום, לחץ, מה יאמרו, אין פותחים את הפה אפילו, כי מפחדים, מה יאמרו, לא צריך להיות טיפש חס ושלום. אבל יש דרך, בנבדק זה היה דרך חזק. היו עוסקים בזה הרבה, ובגלל זה היו יכולים להפיץ תורה. זיכוי רבים תלוי בזה, אם אתה מפחד מהעולם, איך אתה יכול לעשות זיכוי רבים? ואני ראיתי הרבה פעם בני אדם מאוד שקטים, ופתאום הוא נהפך לאדם אחר. איך זה קרה? הוא עסק בזיכוי רבים, בסגולה נפלאה. רבן קוטלמה, מי שיוצא מלייקווד, די להפיץ תורה במקום רחוק. אני מבטיח הבנים שיהיה בסדר. כך אמר רבן קוטלמה, שמעתי זה מנתן וכפויגל, המשקיע של לייקווד, שמע מפה קוטשוי. אז בוודאי מי שלא עוסק בזה חס ושלום, הוא בסדר, אבל אולי כדאי לכל הפחות, להתפלל בשביל אחינו, בני ישראל, הנשוני בהצהרה והשיביה של היצורה, כמה צריכים להתפלל בשבילם, לא רק על עצמו, לא להיות רק על עצמך, רק הבית שלך טוב, הבנים נחת, והבית, והפנסה, זה לא כל... צריך להיות אדם ברייטקייט, רחבה, להיות אדם שחושב על אחרים יותר, זה מאוד בריא בשביל האדם בעצמו. ראיתי הרבה אנשים שעשו זה ונהפכו. נהפכו, זה מאוד בריא בשביל האדם לעסוק. אני הרבה פעמים יעצתי בני אדם שיעסקו בעבודת הרבים,
וזה היה מאוד טוב בשבילם. וזה גרם להם ישועות לעצמם. השם יעזור בקרב ממש לגאולה שלמה בקרב.